300-400 אלף חיילים עכשיו שלא הולכים לעבודה, איך הם מתפרנסים? מי נותן להם פרנסה? מה משלם? 600 שקל? מה משלמים? איך? מסכנים, איך? חצי מהמשכורת? מקבלים מקדמה? איך משלמים משכנתות, איך משלמים חשמל, איך משלמים אוכל. הקדוש ברוך הוא תרחם על עם ישראל, זה הרבה, הקדוש ברוך הוא זה קשה. אנחנו כל היום מקבלים הודעות, אנשים אין להם חשמל, אין להם מים, אין להם אוכל, לא עובדים אוכל, הכל קשה. זה זמן שאחד צריך לעזור לשני יותר. תסתכל, שבת, מה יש לשכן שלך? מה הקרוב שלך צריך? זה זמן שכולם מחויבים, מי שיעלים את העין שלו מהחברים שלו, מהקרובים שלו, וחושב שהוא עוד שומר לשעת צרה, אם תחרש החרישין, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. אחד צריך לראות מה חסר לשני, מה השני צריך. כל אדם יראה את החבר שלו, כל שכן יראה את השכן שלו, כל שכנה תראה את השכנה שלה, תזיזו את הקנאות, את הסנאות, את המלחמות, תעזרו אחד לשני. תעזרו אחד לשני. כל אחד, שבת, יש אנשים שאין להם איך לעשות שבת. כל אחד, זה לא, עכשיו לא צריך אף דבר אחר. לך תעזור לשני. תיתן לשני, תעזור לשני.